אבנים לכל הגוף, אבל חוויה מטורפת. אז רגע, אז יש כאן גם את קרן נשויו, מה אתה מעדיף, קרן נשויו או פנינה? כן. רק פנינה. אני כל שבועיים עושה ניסוי על נכי צה"ל, ואני יכול להגיד ניסוי או טיפול שחובה 10 רמות מעל כל מה שיש עד היום. במקצועיות, באנושיות, בחום, בכל, באמת תודה רבה לכולכם. אתם מדהימים, אתם אלופים. אין דברים כאלה, באמת אין דברים כאלה. שאני מכיר פה את המטפלים, ואני כאן הרבה זמן בפרויקט הזה, וכל המטפלים פה בנכח אחד. אנשים מדהימים, ויעל דואגת כאן עושה עבודה מדהימה. מדהימה, באמת מדהימה. אין מילים. תודה רבה, בשם כל התודה. תודה, באמת. אני לא אגיד את השם, אבל תודה רבה. באמת אלפי תודות